שלום לכם מאולפן כיסופים לאושר פיננסי, מי מאיתנו לא חוסך. נדמה שכולנו, אבל רובנו קצת הולכים לאיבוד באלף אלפי אפיקי ההשקעה והחיסכון. וכדי לעשות סדר בנושא הזה, הזמנו לכאן, אולפן כיסופים לאושר פיננסי. אותך, דודי עמית, אתה מומחה לניהול ההון המשפחתי, לניהול הון פיננסי בכלל. תעשה לנו סדר בין כל אפיקי החיסכון השונים. קצת הלכנו לאיבוד, אנחנו הצופים שאנחנו בכיסופים. מייעדים תא משפחתי לנושא של תכנון פיננסי, אנחנו בעצם בוחנים את כל החסכונות שיש להם. החסכונות בדרך כלל שאנחנו בוחנים, מתחלקים לשלושה חלקים. כמו כל דבר במדינת ישראל, גם פה יש את הכספים תחת, מה שנקרא, תקנוני המס, זה הכספים שבעצם תחת הפיקוח של מדינת ישראל, קופות גמל, קרנות פנסיה, ביטוחי מנהלים, תיקון 190 וכדומה. יש את ההשקעות האלטרנטיביות שנהיה מושג יותר ויותר לוהט, כמו תפוחי אדמה לוהטים בשוק שלנו, שזה אותם נכסים בארצות הברית, שדות סולאריים, השקעות בחברות כאלה ואחרות, ויש את הנושא של הכסף מזומן. הסנכרון בין השלושה האלה, בין שלושת הקודקודים האלה של המשולש, מביא אותנו בעצם לניהול נכון וניהול החסכונות של התא המשפחתי. כאשר מעל גיל 50 אנחנו צוברים יותר ויותר מהנכסים האלה. אנחנו לא יודעים איך להסתכל עליהם, כי אנחנו מבינים שכל אחד משלושת הקודקודים האלה שאני חוזר אליהם, כספים תחת תקנונים ורגולציה, כספים, מה שנקרא, השקעות אלטרנטיביות, וכסף מזומן. בדרך כלל הגופים השונים לא יודעים לדבר ביניהם, אנחנו עוזרים לתא המשפחתי לנהל את זה בצורה נכונה. אתה אומר, זה גם הם לא יודעים לדבר ביניהם, וגם הלקוחות, הציבור, הצופים שלנו, מתקשים באופן טבעי גם לנהל את כל ה... אפיקי החיסכון וההשקעה. נכון, האלה. אני אתן לך דוגמה קטנה. מחזיקים בחשבון בנק תא משפחתי, מחזיק בחשבון בנק, בנק, תיק השקעות, מיליון שקלים. החבר'ה מעל גיל 72, מגיע להם, אם הם מסיתים את הכסף לאפיקים אחרים, הטבות מס ממדינת ישראל. כן, מדינת ישראל נותנת הטבות מס לפנס yeah. לפנסיונרים ולאנשים מגילאים מסוימים. הבנק לא מיידע אותם בכלל בהטבות המגיעות, כי הוא לא רוצה שהתיק יצא ממנו. בסופו של דבר, התא המשפחתי, בגלל שהוא לא יודע, לא מבין ולא נחשף לכל ההטבות המגיעות לו, נגרם לו נזק כלכלי כספי. המטרה שלנו, בדיוק באנומליה הזאת של המשק הישראלי, לעזור לתא המשפחתי, כדי שיפיק את המקסימום ממה שיש לו. האנשים אבל נמצאים באותם מפיקי חיסכון 10, 20, 30 שנה. זה משהו שאפשר עוד בשלב הזה כשמגיעים אליך לשנות? זה גמיש, זה נזיל, זה ניתן לשינוי? אחד, שוב, אחת האנומליות הגדולות שאנחנו נחשפים אליהן זה אנשים מפחדים להזיז את הכספים שלהם ממקומות כאלה ואחרים. ובגלל הפחד הזה הם מפסיקים עם כסף. אנשים בדרך כלל, יש להם שני דברים מרכזיים שהם לא יודעים להשוות ביניהם. זה אחד, כמה התיק ההשקעות שלי עשה ביחס לשוק. ושתיים, הם נמצאים אצל אותו מנהל השקעות לאורך שנים ולאורך זמן, בלי לבדוק אלטרנטיבות. התשובה היא כן, בכל שלב ושלב צריך לשנות, כי גם מחר אם אני שיניתי את המיקום של הכספים ואם לקחתי למקומות טובים יותר, גם אני וגם בני משפחתי נרוויח הרבה יותר. מה קורה אם יש מפולת בשווקים או גאות גדולה? זה משהו שאנחנו יודעים להיערך אליו? שאלה מצוינת, ולכן אנחנו עושים את הפיזור של הכספים. כמו שאמרתי, המשולש שלנו מתחלק לשלוש. כספים תחת נושא של תקנונים ורגולציה, כספים מזומן ונכסים אלטרנטיביים. כאשר אתה עושה את הפיזור בצורה נכונה, ואתה מבין מה המטרות ויעדים של הכסף המשפחתי, נכון שאנחנו ניפגע בזמן של ירידות מהבורסה או בשוק ההון, <coughs> סליחה, אבל אנחנו נדע להקטין. את החשיפה שלנו לשוק ההון, ונגדיל לצורך העניין נגיד בנדל"ן, או לצורך העניין נכסים אלטרנטיביים, או בנושא של מזומן. אנחנו יודעים, בזכות הדרך שבה אנחנו עובדים, לנהל את הדברים בצורה אופטימלית ונכונה. דודי עמית, הסכלת אותנו הרבה מאוד במעט זמן קצר, אבל אה, כדאי למי שרוצה ללמוד קצת יותר איך לנהל את ההון שלו, ואיך להשקיע נכון ולחסוך נכון, לפגוש אותך מחוץ לסטודיו הזה, אצלכם במשרדי כיסופים. כדאי מאוד ורצוי, פגישה א פגישה ראשונה בעלות מינימלית, עמלות אפילו אפשר לומר מצחיקה. הרווח, ההשקעה שלכם היא השקעה קטנה, הרווח שלכם הוא אדיר לאורך זמן. דודי עמית מומחה להגדלת ההון הפיננסי, ההון המשפחתי, תודה רבה לך שהגעת אליו. תודה רבה לך כספ... איתי. כיסופים לאושר פיננסי. תודה רבה איתי.